7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כיף שהשידור עובר אליי. אני כל כך נהנית להיות איתכם פה, לדבר איתכם. אני לא רוצה ללכת הביתה. ומי זוג מקסים פגשתי ילדות מקסימות. מה העניינים? איך קוראים לך? וזאת אחותך? איך קוראים לך? גאיה? אוי, איזה שם מיוחד. את גם יפה כמו גאיה שאני מכירה. בת כמה את? יאו, ואתן מסתדרות בתור אחיות? באמת, זה עובד? זה עובד להסתדר בתוך אחיות בתוך רבות, לא? אבל להסתדר מאוד. מה, על מה אתן רבות בדרך כלל? בטח היא בטח רוצה כאילו לבוא איתך לחברות הגדולות שלך ואת לא מסכימה לה. נו, אז על מה אתן רבות? רגע, על האח הגדול אתן רבות? מה? אתן מסכימות מי הולך לספור? כן? זה כזה ברור? אני בעד. מה? זה כמו אלירז? למה את חושבת שהוא כמו אלירז? במראה? וגם באופי? וכאילו אם הוא היה בגילך, היית רוצה לצאת עם אחד כמו ג'קי? אתם יודעות, אני עשיתי סקר, ועל פי כל האנשים ששאלתי פה ברעננה, ג'קי הוא הזוכה. מן הצמח אני מאחורייך, תיזהרי. אז כאילו, רק שתדעו שמבחינת פה העיר הזאת, ג'קי לוקח. אבל בתל אביב לי לוקחת. לי גם כן? כאילו יתד... כן? או, אני כבר אוהבת את סבתא שלך. למה היא כל כך אוהבת אותה? ואת אוהבת אותה? הם יהיו ראש בראש. וזה הפריע לכם הסיפור שהיא עשתה עם אבירם, שהיא עשתה את הניסויים, את הירוקים? לא? אתם הסכמתם עם הדרך שלה? אולי. ואתה היא חתיך היה, אה? כן. טוב, איזה שיר אתן רוצות? ואת יודעת לשיר אותו? בואי ננסה. וקנית לי עץ ירוק מפלסטיק. שהכל. איזה חמודות. תאב, אתה עירום ועצוב וחלש וכתבת לי שיר כמו אתה עירום ועצוב וחלש חמודה. נכון. אז אנחנו נשמע את מערגול. תחזרו אלינו, עץ ירוק מפלסטיק. ביי! הנה, קחו, תשתו.